היום הזה בואו, הגיע חשוק ונחשק לחושק וחשוק, איזה רשום ברוך חיים, שמעתם? הגיע חשוק ונחשק לחושק וחשוק, וסומכו שומיים ואורץ, כי זהו תכליס הבריאו ותקבוסו, ואחרי זה חזר הכתוב להודיע פרטן של דבורים. אז מה כתוב ברוך חיים רבו ישראל? אני רוצה לנסוע לניו יורק, אכפת לי מאיפה יצאתי, מירדן או מנדבג? הגעתי לניו יורק ברוך השם, אחרי זה אני אומר איפה יצאתי. זה מה שאורח חיים אומר פה. עיקר זה הגענו לקבולה של התוירו. ואחרי זה, תשמע, תשמע, ואחרי זה מספרים ואיסו מרפידים. אומר אורח חיים, אכן כבון עשה כוסוף, להקדים שלושו עניונים שהם יקורי האחונו לקבולה של התוירו. אתה רוצה לקבל את התוירו? צריך שלוש הכנות. לא ארבע ולא שתיים, שלוש. מה הם השלוש? שבאמצעוסו נשרצו השם להנחילו נחלה שדאי, היא תורתנו הנעימו. איך עוד? התגברוס ויסעצמוס בעסק התוירו, כי האצלוס הוא עשב המפסיד השגתה. איזה לשונות? ראשונים לא כתבו ככה. זה עשב שמפסיד את השגתה אם אתה עצל. ולזה תמצו, כי כל מקום שיזכירנה השם לתוירו ידקדיק לומר לו שם חויזק ואומץ. עד גדר שימיס עצמו יעליהו. דכתיב, זו היסטוריה של אודם, כי אודם כי ימוס בועל. ודור שהוא חזל, כמו רבוסינו, ידאג בהזכרתם לומר, עסק התוירו, השתדלוס התוירו. ורבים כמוהו, והם מה שפירשתי בספרי חפץ השם, יש לו ספר על ברוכס ועל הוירי, שם כותב שריברתי על קצת מסכת השש, הוא כותב שם אינו. בקיצור, העניין הראשון, ללמוד ולא להתעצל. לא פשוט. עסב הסודות, העשב המפסיד הסוגוסו, אם יש התעצלות. איך כתוב שם בגודש לפסח? לא מודו, לא מודו בפיוטים. אלרנט. הדבר השני, אומר הרחיים, השיפלוס והנובו. כי אין דברי תוירו מסקיים ממנו במי שמשפיל עצמו ומשים עצמו כמדבר, הגמרא בעירו ונון דלד. וכנגד זה אומר ויחנו במדבור, פירוש לשון שפלות וענבה כמדבור שהכל דורכים עליו. בלי הנובו לא זזים, יש גייבה אז אי אפשר ללמוד. אין אני והוא דורים באויל ומחות, הגמרא בסויטו. ועניין ג' הוא בחינס ייעוד חכומים בהתחברות בלב שלם ותמים, לא שיהיה בד בבד. לא ללמוד לבד, חרב על הבדים, שעליהם אמר הכתוב, חרב על הבדים, תענית זין, אל יתוועדו יחדיו, אלא יתוועדו יחדיו, ויחדדו זה לזה, ויסבירו פנים זה לזה. כנגד זה אמר, ואיכן שם ישראל, לא שן יוכל שנעשו כולון. בקיצור, יש מרשו במסכת מכות, רבו ישי, יש מרשו במסכת מכות יהודה מודבייס, אתה רוצה לשמוע? אתה לא יודע את המרשו, אז שמע טוב. אל תסתכל עכשיו בספרים, תשמע מה שאני מדבר, אחר כך תשאר פה ספרים. יש מרשו במקס, הגמרא היא בתניס דף זין, אבל המרשו נמצא במקס, יהודה מודבייס, שאומר, למה חרב על הבדים על גוי שלומד לבד? כי אומר המרשו, כי גוי שלומד עוסק בתוירו, הוא חייב מיסה, הגמרא בתייניס, הגמרא תוספות שם בחגיגה, דף י' ג', יש תוספות שלם לפני עיוור, חגיגה י' ג'. בקיצור, לא יוסו חן לכל גוי משפוטים בעל ידום. אומר המרשו, וסתם מיסו בסייף, לכן חרב על הבדים. שמעת המרשו? בחיים לא שמעת על זה עוד. חרב על הבדים, למה? כי מי שלומד לבד זה כמו גוי שעוסק בתוירו, אומר המרשו. זה לא של המרשו. אתה לומד לבד? זה שייגת שלומד תוירו, אומר המרשו. ושייגת לומד רחב מי זה? וסתם מי זה בסייף, לכן חרב על הבדים. אז אומר הרחיים, חברו זה. והנובה, זה יסוד. אז שמו, אני, יש לי פה המון, אבל אני אגיד בקיצור נמרץ. הגמרא מפורסם במסכת שבת. נגיד את הבעל פה. פי חס, מה כתוב? עזוב. פי חס עמוד בייס. כתוב בגמרא שם ככה. בשור שאולו מויש אל המורוים, אומרו מלאכי השורס, מה לילוד אישו בינינו? אמר להם הקדוש ברוך הוא, לקבל לסתוירו בו. אומרו לו, חמדו גנוזו, יש לך טוב טוב קוף עין דלת דוירס, לפני בריאס האוילום, ואתו רויצו יותר לבני אודום, תנו הויצך על השומיים. אומר הקדוש ברוך הוא למויש, אחזר להם תשובה. אמר מויש, אני מפחד שישרפוני בהבל שבפיהם. אחויז בכיסא כבוידי ותענה להם תשובה. אני דרך אגב במאמר מוסגר תמיד רגיל להוסיף פה לפני שאני ממשיך בגמרא,
מי על פי סבורה, מי יותר חשוב, המלאכים או הכיסא הכובד של הקדוש ברוך הוא? ודאי שהכיסא הכובד. אז מוישהו אומר ככה, למלאכים אני לא רוצה לתת תשובה, אני מפחד שישרפו אותי באבל שבפיהם. אומר לקדוש ברוך הוא, תחזיר בכיסא, שם ודאי נשרפים. אז מה הוא ענית? מה אתה אומר לך? דוד פברט מזכניחר. מה כתבת? אמרתי, נין דתרת דוד פברט מזכנישת. דוסי דוס. איפה שיותר גדולים לא נשרפים חביבי. יש גמרא בסוכי קופחס, בובסה קופלמד, גמרא מפורסמת. שמוני תלמידים, יוניס בן עוזיאל, קולויף הפרח, נשרף באבל פיו. נו, ומה היה עם הרבה? זה היה תלמיד, גדול התלמידים. אבן גרסיה, אותו קטע, שם לא נשרפים. לא מרפא, לא נשרפים, זה גם מספיק. אז אני אומר, זה היסוד. אחוז בכיסא כבוידי, שם נותנים לחיות, שם לא נשרפים. דוסי דוס. שם נמשיך הלאה. אומר מוישה אל הקדוש ברוך הוא, תוירו שאתו נויסן לי מקסיב בי. כתוב שם, קבד סוביחו ושימחו, כתוב לו סיסו, כתוב כל הדברים האלה. מה, אתם יש לכם מסע ומתן? אתם מלאכים? מה יש לכם עם זה? אתם יש לכם אב ואם? אין לכם. לא סירצח, לא סיגנו, וכל ההמשך בהמשך של הגמרא, עד שהגמרא אומרת שבאמת המלאכים אמרו, תנו הויתך לשמיים הורידו. השם מועד ירשימך בכל האורץ, אבל תנו הותך לשמיים, זה הם הורידו בסוף של המזמור, כי הם הודו. אז כולם עומדים על הגמרא הזאת, מה הם חשבו בהתחלה ומה הם חשבו בסוף, מה הם לא ידעו מה שמוישה אומר להם, מה מוישה גילה את אמריקה שכתוב קרבי דברים ובמכו, כתוב לא ישיסו שם השם לשוב, זה כולם יודעים מה שכתוב, הם ידעו, מה הולך פה? אז יש וורד של הבעל שם טוב, תשמעו טוב, ושל הגויין מווילנה, עכשיו נרגעתם, שלא רק בעל שם טוב, ולדעתי זה מקום יחידי, אינני זוכר עוד, אולי הוא ידע, אני לא יודע, שהגויין ובעל שם אומרים מילו במילו אותו דבר. מילו במילו, מילו במילו, אמרתי, אל תבלבל לי את המוח. תשמע מה שאני אומר, איפה כתוב הבעל שם טוב? איפה הבעל שם טוב נמצא? מה אתה יודע? יש ספר פתגומי קדישן, אתה לא ראית בחיים שלך את זה. טוב, תן לי רגע לדבר, תן לי לדבר קודם. שאומר הבעל שם טוב פה באויס בייס, מה הוא אומר? הגמרא בבבסרה דף תסבוב, שהגמרא אומרת שם השמונה פסוקים שמוישה רבינו כתב, היום אז מוישה עבד השם, מי כתב אותם? מחלוקת תנאים. האם מוישה כתב אותם? שאלת מראה, איך מוישה כותב? הוא כותב היום אז והוא חי? איך הוא יכול לכתוב היום אז מוישה אם הוא חי? אומרת הגמרא, והשני אומר שהקדוש ברוך הוא כותב, אומרת הגמרא, אולי ישוע כתב את זה, אומרת מה, זה לא יכול להיות, כתוב לקוח את ספר התורה הזה, זה ספר התורה חסר משמונה פסוקים. אז רק רגע. אז כתוב מוישה קויסב בדמה. הקדוש ברוך הוא אומר, ומוישה קויסב בדמה. בדמה פשט בדמעות. שואל הבעל שם טוב, הוא מביא את הגמרא, והיום אשר מוישה בארץ מויו, פירש רשי, מוישה קויסב בדמה, הנה מאמרי קודש אלו אין להם שחר. לשון הבעל שם טוב. כי הנה רשי מקשה בפשטות, אפשר מוישה מת וקויסב, הוא חי, איך אתה כותב מייס? כי אי אפשר לומר שמוישה היה חי בשעה שקוסה ויומס מוישה. כי זה ודאי אי אפשר לומר שיהיה חי וקוסה ויומס. נמצא על כוח המוח לא אומר שהיה מת. ונמצא מקשה רשי שפיר אפשר מוישה מס וקוסה. ככל שמי מתארץ רשי בשם רמייר מוישה היה קויסה בדמה. וכי משום שכתב בדמה ניחה על הקושייה במקומה עומדת. איך כתב היומס מוישה ועדיין הוא חי? אמנם כן הוא כי הנה לחוירו יפלא בעיני כל. הלו התורה קדמה אלפים שנה קודם שנברא העולם. ואם כן קשה, איך נכתבו אז בתורה כל הסיפורים הקדושים מענייני בריאת העולם, מענייני אדם וחווה, נוח ואבות הקדושים ושאר דברים מבראשית עד לעיני כל ישראל? הלא עדיין לא נתבעו אז אלו הדברים. וביותר קשה, הלא המיטה באה לעולם בשביל חטא אדם הראשון. ואם לא היה אדם הראשון, חטא לא היה מיטה בעולם. וזה ידוע שהבחירה ניתנה לאדם, אם כן איך נכתבה בתורה מאז ומקדם ענייני מיטה, כגון ויום הספלויני, ויום הספלויני, או אדם כי ימות באוהל, הלו עדיין לא חטא אדם הראשון, ואף שהכל צפוי מכל מקום הרשות נתונה, כמו שכל זה ברמב״ם, ובתשומתם מסכת סובס, והבן שם, אמנם האמת הוא, כי הנה התורה הקדושה בבריאתה נבראה רק בתערובת אותיות.
היינו אלה אותיות שישנם בתורתנו הקדושה מברסיס עד לעיני כל ישראל, לא היו נצרפים אז בצירופי תיבות כמו שאנו רואים היום, כמו ברסיס בורו הולך לך מארצךו וכיוצא בהם. רק האמת הוא שכל היות מתורתנו הקדושה היו מעורבים בתערובת ובכל זמן. נתאבה איזה עניין בעולם, אז נצטרפו האותיות ונתאבו צירופי תיבות ונתאבו סיפור זה העניין כמו שנתאבה בריאת העולם ועניין אדם וחווה. אז נתקרבו האותיות זה לזה ונתאבו תיבות המספרים עניין לזה. וכן כאשר מת פלוני או פלוני נעשה צירופי תיבות וימת פלוני, וכן שאר דברים בשעת התאבות העושה מיד נעשה בתורה צירופי תיבות מהאותיות וכו'. נמצא כמו כן, הגיע עת מיתת משה, ואז הייתה התורה כולה בצירופי תיבות מן בראשיס עד ויום אז מוישה. בעת הזאת כל המעשים כבר נתאבו, רק מיתתו של מוישה ויומס עד לעיני ישראל עדיין לא נצטרפה בתיבות, כי עדיין היה מוישה חי. רק מחמד שמוכרח היה שמוישה יכתוב גם מין ויומס מוישה עד לעיני כל ישראל, מטעם שנאמר לקוח את ספר התורה וגם מטעם קראת על שמו, כמו שכוסף זכרו תרס מוישה עבדי. על כן מה עשה השם יתברך? היה אומר למוישה האותיות שנשארו מן ויומס מוישה עד לעיני כל ישראל, שהיו מעורבים בלא צירופי תיבות, ומשה היה כותבם כך, ואחר כך שמת משה מיד, אז נצטרפו האותיות ונעשו התיבות מן ויומס מוישה עד לעיני כל ישראל. נמצא כל התורה כתבה משה, וטוב יפה נאמר לקוח את ספר התורה הזה, וגם טוב יופי בניקז על שמוי, כי באמת הוא כתבה בשלמות מבראשיס עד לעיני כל ישראל. וזה שכוסף רש"י בשם רב מישה, הקדוש ברוך הוא אומר למוישה התוירו שמן ויומס עד לעיני כל ישראל, ומוישה כוסף אמנם כדי שלא תקשה קושי הנעל, איך היה כותב היומס הוא עדיין חי, אז זה מפרש ואוילך שהיה כותב בדמה, דמה לשון תערובת כידוע, כמו המדמה תרומו מדמת וכיוצא בהן. היינו שהקדוש ברוך הוא, זה נפלא בו, זה הבעל שם, הגויין אומר את זה בעין ינקב בבובבסרה תסבוב, מביא בספר ענף יוסף, מוישה כוסף בדמה, הגרה כוסף הכוונה, בשביל שלחיר הקושי על הכל התירי כולו הייתה נכתבה אלפים שנים, אותו ממש מילה במילה, דמה לא שם תרומה מדמאס, גויין מוביא בענף יוסף בבסרה. אז אני אומר ככה, אז לפי זה התירוץ הוא נפלא מאוד, אבל חכו, התירוץ הוא נפלא מאוד, הלשון בגמרא שמוישה אומר תוירו שאתונוי סן לי, למה לא היה מספיק מהכתוב תוירו מקסיב בי? מה זה תוירו שאתונוי סן לי? הוא אמר למלאכים, אתם מכירים את התורה שנבראה טוף טוף קוף עין זין דוירס קוידם בריאה סאוילום, שם היה תערובת, שם כתוב ויומס מם יוד וו תו, שם כתוב אברום ריש היי בית א' בית, מה אתה יודע? זה הכל שמות שאתה כתוב בו, את התורה הזאת אני מסכים שתיקחו, או בתוירה שאתונוי סן לי, מה עם תוירה? מה שאני יודע, מה שאצלי כתוב, לא בדמה. בעצם זה רמב"ן בהקדמה לתוירה, הרמב"ן בהקדמתו לתוירה גם אומר אותו יסוד, שכל, הוא לא כותב את זה בגמרא שם, הוא כותב שכל התורה כולה, מה היה כתוב? אברום אבינו? עוד לא נולד בכלל. עוד אומר ראשון, חווה, עוד לא נולדו, טוב טוב קוף עין זין עוד לפני פרס היום. היה כתוב כל התוירה בצירופי טייבס, כך כותב הרמב"ן בהקדומה לתוירה, מה שבעצם הגויין, אבל הם מסבירים. לפי זה תוירה, ואני מוסיף, תוירה שאתונוי סן לי, הוא יכול להגיד תוירה שאתונוי לכלל ישראל, תוירה לא נו, לי, והאיש מוישה אונוב מכל האודום. מה שהרחיים הקודש אומר, היסוד של תוירה יכול להיכנס רק באדם שיש בו אונובו. מלבד שצריך השתדלוס ולימוד, מלבד שצריך חברוסק אחר איזה חרב על הבדים, תוירו שאתו נויסן לי, והאיש מוישה אונוב, אחד יגיד, זה הרגרסטה בלגייבה שאומר לי ומרמז הנובה, נהוג נסיוס חו ברומו, אמר רבי לבנו בסוף כסובס, זרוק מרה בתלמידי, מה זה גייבה? זה לא גייבה, הנה הגמרה במנוחס שם, אבי מיסעקרי למסכס מנוחס, הגמרה במנוחס דו זין, שחר מסכס מנוחס, אז כתוב בגמרה שם שהוא אמר שהוא ילך לתלמיד ללמוד, שואל את הגמרא שהתלמיד יבוא אליו, אם היה ראש ישיבה ואומר היום דבר כזה, בעל גיא ומה יותר? הגמרא אומרת לא, שהתלמיד יבוא. עבדים אמר, אני הולך לתלמיד כי אני רוצה סייעתא דשמיא. אז זה יש בור של רב חיים שמולביץ ידוע מפורסם שאומר פשט ברש"י, כי רש"י מוסיף שם מה הוא הולך, ויגעת ומצאת תאמין, אומר רש"י בדף זין. מה נוגע יגעת ומצאת לזה? התירוץ הוא, כל אחד צריך לעבור יגיעה כדי להגיע, כמו שרחיים אומר. צריכים ללמוד, בלי הגיעה לא עובד. אבל יש עילוי שהוא לומד חמש דקות רשב"א, מה שאתה לומד חמש שעות, ולומד חמש דקות. איפה הגיעה שלו? מסדרים לו הליכה.
מסדרים לו שצריך הגיעה אחרת. זה צריך שעתיים להבין מה שהרשב"א אומר, וזה עילוי כמו אבי משלמד כל מסר נורא בלילה אחד, מסדרים לו שילך לתלמיד. בחוקו יישא תלכו שתהיו המילים בתלילה, לפעמים ההליכה עצמה היא המילוס. פשס המילוס זה ללמוד יותר בעיון, אבל העילוי שתופס תוך דקה. בקיצור, אין שום סתירה. יש נאוגנוסיוס חוברומו, יש עניין שכבוד זרוק מורו בתלמידים, אבל מצד שני, איך אומר רבי עקיבא איגר? באירובין. אירובין, באיזה דף? פי ווב עמוד א'. מה כתוב שם בגמרא? רבי מכבד עשירים. כגמרא. אומר רבי עקיבא איגר בשם בליקוטי מהר"ל, בליקוטי מהר"ל כתוב, אומר רבי עקיבא איגר, שרבי כיבד עשירים כי בעצם לא צריכים לכבד עשירים. כי כולם כיבדו אותו כי הוא היה גודל הדור. והוא לא רצה ליהנות מכתרה של תורה כי הוא היה ענב, אז הוא הנהיג לכבד עשירים כדי שיתלו את הכבוד שנותנים לו בעשירס ולא בתוירו. הפשעת הוא בדיוק הפוך ברבי עקיבא איגר. מה רבי עקיבא איגר מביא את הליקוטי מהר"ל? כדי להגיד שלא צריכים לכבד עשירים. רק רבי עשה את זה הרי השור, כי כולם כיבדו אותו בגלל שהוא היה גודל הדור, והוא לא רצה ליהנות מכתרה של תוירו, אז הוא הנהיג הנהגה שיכבדו עשירים, שיתלו את הכבוד בעשירס ולא בתוירו. אין שום סתירה, הנובה הולך עם זרוק מורו בתלמידים. יש עניין של הנוגה ויש עניין של הנובה. אז מויש יכול להגיד תוירו שאתנוי זה לי מקסיב בי, מי שיש לו הנובה שם נכנס התוירו. הקדוש ברוך הוא יעזור שיירו עינינו וישמח לבינו וסוגל נפשינו בביא הסגוי אומן. אומן. יש ספר איתם פונים של מי? לא של האיתם בלייד.